100 שנים, 100 שנות עשייה והתפתחות, ליווי וצמיחה, יחד עם מדינת ישראל ומוסדותיה. פירמת שין הורוביץ אמנם מסכמת 100 שנים, אבל לא עוצרת. עתיד הרי מביא עמו אתגרים חדשים כל הזמן. ישראל צומחת בשנים האחרונות בקצב אדיר. עשרות פרויקטים בתחומי התשתיות קורמים עור וגידים. מספר הפרויקטים עולה בקצב מסחרר, ובנוסף היום עושים דברים שפעם רק חלמו עליהם. אם זה נמלים, אוטוסטרדות, רכבות, מנהרות וכמובן אנרגיה מתחדשת, והכל בהיקפים עצומים. כשמלווים פרויקטים כאלו, אתה חייב להכיר בהם כל בורג ולרדת לפרטים הכי קטנים. אנחנו מייעצים לשחקנים הגדולים במשק כשהם ניגשים למכרזים הללו, ולפעמים מלווים את המכרז מטעם הגוף המזמין. אם זה בבניית הרכבת הקלה בתל אביב, או בכביש 6 צפון, ואפילו בבניין המשכן החדש של הכנסת. יש לנו לקוחות מאסיה ומאירופה, כולם עברו דרך המשרד כדי להיכנס לשוק הישראלי שרק הולך וגדל. מעבר לממד הממשי הפיזי, לכולנו ברור שהעתיד וגם ההווה נמצאים ברשת. ההתפתחויות הטכנולוגיות יצרו עולם שלם שתחום המשפט משחק בו חלק נכבד. היום אנחנו עושים הכל דרך האינטרנט. כל בעל מקלדת יכול היום להוציא דיבתה של חברה עם פוסט שיגיע למיליוני אנשים. אנחנו מטפלים למשל בתיק תקדימי, בו הופץ באינטרנט מידע כוזב על מוצר רגיש של לקוח של הפירמה, באמצעות פרופילים פיקטיביים ובוטים. מתברר שמפיצי המידע הם לא אנשים תמימים, אלא מתחרים עסקיים. המידע הכוזב פגע קשות בשיווק המוצר בישראל. אמנם התביעה עדיין מתבררת, אבל הגשתה כבר תרמה לכך שהרשות להגנת הצרכן קבע כללים בנוגע לפרסום ברשת, שמחייבים למשל גילוי נאות בכל מקרה שבו ניתנת טובת הנאה למפרסם עבור הפרסום. בנוסף לצרכני האינטרנט, פירמת שין הורוביץ מייצגת גם את ספקיות התוכן שבאתרים שלהן מתנהל לא פעם שיח דומה. אנחנו מייצגים את גוגל, וואלה וויינט למשל. גם הן מתמודדות עם שאלות משפטיות, כמו דרישות להסרת תוכן פוגעני, טענות לגבי אחריותן לשיח שמתנהל בהן, ועוד שאלות תקדימיות רבות. פירמת שין הורוביץ ושות פורסת היום את כנפיה כמעט על כל תחום אפשרי בעולם המשפט. לא תמיד ניתן לדעת אילו אתגרים חדשים העתיד יציב בפנינו, אך אפשר לצפות שפירמת שין הורוביץ ושות הוותיקה והמוכרת תהיה בחזית העשייה כדי לעצב פתרונות משפטיים בכל תחום שידרש.